טוב, אז הנה בספונטנית, כפי ששומעים מהקול שלי, גם אני, כמו רבים וטובים בימים אלה, עוברת ניקויים אינטנסיביים של דברים שמשתחררים ב-DNA, ברמת הגוף, הנפש, שושלות, דורי דורות. אנחנו יודעים ששנת 2025, הערך הנומרולוגי שלה זה 9. 9 זה סיומים, ניקויים, להיפטר מדברים שכבר לא משרתים אותנו. והשנה זה נעשה ברמה באמת קוסמית. הרבה אנשים עוברים שיפט ממימד 3 למימד 5. אני לא ארחיב כי יש הרבה אחרים שמדברים על זה, אבל אני אשתף קצת במקרה של עצמי. לאחר שלא רק שנתתי את הסכמתי לניקויים האלה, אלא גם איבדתי רצון מפורש שהתרחשו. אמרתי שאני מוכנה ורוצה להיפטר מכל התיקים שאני סוחבת שלא בהכרח משרתים אותי, שכאמור הם ב-DNA, דברים שאני מודעת, לא מודעת, דורי דורות, שושלות, כל מיני דברים שהועברו לי בירושה, דברים שספגתי מהסביבה, שאני כבר לא רוצה, אני בהסכמה מלאה מוותרת עליהם, וכך זה נראה. אז אצלי זה התבטא בנזלת, אף ממש דולף. יום שישי הייתי מושבתת, רוב היום הייתי במיטה. ממש רק קמתי בבוקר לתת לתוכיות שלי אוכל ומים, ולהרים להם קצת את הסדינים, שיהיה להם בוקר בעיניים. רוב היום כאמור, ניסיתי לעשות הליכה בחוץ, אבל חזרתי ממוטטת, נזרקתי למיטה. בעיקרון ביום שישי מ-2 בצהריים כבר הייתי במיטה, עד הלילה. בלילה קרוב משפחה הביא לי אוכל, אכלתי ממש מעט, כי כשהגוף עובר ניקויים אז גם אין תיאבון. זה לא קשור לזה שאני חולה או משהו כזה, אני לא חולה. אותו בן דוד שאל אותי אם להביא לי תרופות, אמרתי לו ממש לא. אני תכף אסביר איך מתמודדים עם זה. אז שישי הייתי ממש מושבתת במיטה. שבת קמתי קצת יותר טוב, אבל אחרי צהריים כזה, זה חזר, והפעם נוסף לנזלת לחה עמוקה, שזה סימן מצוין לניקוי. כאב ראש עמום באזור העין השלישית, שהלך והתגבר עד שבת בערב, עד מוצאי שבת, שהיה מלווה ברצון להקיא, וניסיתי באמת להקיא, אבל יצא רק רוק, ואז הבנתי שבסדר, מה שצריך להתנקות מתנקה בצורה אחרת. אתמול שבת גם התקלחתי במי מלח, ממש לוקחים מלח גס, ועושים סקרב לגוף, משפשפים את הגוף, גם עכשיו עשיתי את זה. זה גם עוזר לתהליך הניקוי. תרופות כאמור בשום אופן אני לא לוקחת, מכיוון שתרופות משבשות ומפריעות ומונעות מהגוף לעבור את תהליך הניקוי הפנימי שהוא צריך, ומתוכנת לו. הגוף שלנו הוא מכונה סופר חכמה, והוא יודע לדאוג לעצמו היטב, אם לא מפריעים לו. אז שום תרופות, לא לייבש את הנזלת, לא לייבש את הליכה, לא למנוע, שום דבר. מה שכן, הרבה מנוחה, לתת לגוף, לאפשר לו להתמודד עם העניין הזה של הניקויים. זה לא תהליך פשוט, וזה הולך בו זמנית עם תהליך של התרחבות. כיוון שהתודעה שלנו מתרחבת, והגוף חייב להתאים את עצמו לתודעה המתרחבת, והתהליך הזה הוא לא תמיד כזה חלק, לרוב הוא לא חלק. אז צריך לאפשר להיות בחמלה לגוף, ולאפשר לו לעשות את ההדבקת פערים הזאת עם התודעה המתרחבת. אז המון מנוחה, המון מים, הרבה יותר חשוב מאוכל, מים, המון מים, שהם היסוד המרכזי בגוף שלנו. שמש, מי שיכול להיחשף לאור שמש, מבורך. אז לי יש מרפסת, אני יוצאת, אני מקפידה לשבת ככה בין 5 ל-10 דקות בשמש, לא חייב שמש קופחת, אבל אור שמש עליי זה מצוין, זה גם עוזר.
גם לתהליך הניקוי, כי שמש זה יסוד אש, אש היא שורפת, היא מטהרת, והיא גם מחממת, נותנת חיים. אז שמש מאוד טובה לתהליך הזה של התנהלות מול ריפוי וניקויים של הגוף, או קודם כל ניקויים של הגוף והריפוי. ואז אנחנו מוכנים להטמעת קודים חדשים, זה כבר, יש אלפי טובים ורבים שמדברים על זה, אז אני לא ארחיב כרגע לפחות את הדיבור, רק רציתי לחלוק מה עובר עליי, ולהגיד שבטח זה עובר עוד על הרבה אנשים אחרים, אז לא להיבהל, לא להילחץ, לקחת את זה כמו שזה, להבין מה שזה, להבין איך מתנהלים עם זה, איך מטפלים בזה, ומפה זה רק לטוב. שיהיה לכולנו שבוע טוב ומבורך.